שלום, אני רוצה להביע את תמיכתי החמה והעמוקה לחברי הטוב מאיר חביב, ציוני אמיתי שעושה רבות למען מדינת ישראל, חבר קרוב מאוד של העיר אילת. בכל נקודה זמן שבו ביקשתי ממאיר לסייע לנו בכל המקומות, אם ברמה הלאומית ואם זה ברמה הבינלאומית, מאיר היה שם כדי להושיט יד. אני חושב שהראייה החזונית שלו, הציונות האמיתית שלו, ובעיקר אישיותו המקסימה, בהחלט בהחלט רואים לכך שהאיש יעמוד וייצג את האינטרסים של מדינת ישראל, את האינטרסים של צרפת, וכמובן את האינטרסים של העיר אילת. אני באופן אישי פונה לכל מי שרואה אותנו ומבקש את התמיכה במאיר חביב, האיש הנהדר והאיכותי הזה. תודה רבה, מרסי בוקו.